וזהו, קיצר, נגמר הדייט, ליוויתי אותה הביתה. לא, איזה נתנה לי, מה נתנה לי? סבתא, אני חוזר אלייך עוד שנייה. פי, מה זה, 1,000 שקל, המוצא הישן, נו, עבד חתול. מי ראה את חומי שלנו? ג'ינג'י, אוזן אחת שחורה, כתם לבן על המצח וקולר כחול. יאו. חומי? זה אני. לא נכון. מה, הלכת לאיבוד? מה לעשות? איזה קטע. יאללה בוא, אני מחזיר אותך הביתה. בוא נדבר קצת ביזנס לפני. סליחה? מה השם? שמואל. שמואל, שמע מה אני מציע, אוקיי? אוקיי. בוא תחזיר אותי הביתה, קח 200 שקל, תביא לי 800, נסגר הסיפור. מה, למה אתה צריך כסף? חיסון משושה. באמת? נראה לך, צריך את הכסף. מה, אתה לא צריך כסף? אני חופשי צריך כסף. נו אז יאללה, 200, 800, סגרנו. חצי. איזה חצי, אתה משוגע? בסדר, לא צריך. תחזור עצמאית, לא תראה שקל. אתה תגיע בלי חתול, לא תראה שקל. מה? מה? טוב, חצי. יאללה, פצצה. תתקשר ליהודית. רק אל תקמצן על השיחה. רק. לא מתקמצן על השיחה, אל תדאג. אני דרך נוק, לא עולה לי שקל. יפה לך הקולר הזה. תודה. הלו, שלום, יהודית? כן. יהודית, צהריים טובים, מדבר שמואל. את לא תאמיני, אבל מצאתי את החתול שלך. מה אתה אומר? כן, ג'ינג'י, אוזן אחת שחורה, כתם לבן על המצח וקולר כחול. טוב, אין לי כוח לזה. סליחה? תקשיב לי טוב. הדביל הזה כל שבוע הולך לאיבוד. 2,000 שקלים זרקתי עליו כבר. שיחזור לבד לא מוציאה יותר שקל. היא אומרת שאין לה כוח לזה, תחזור לבד, היא לא מוציאה יותר שקל. תגיד לה שאני אבוד, אני לא יודע איך לחזור ועדיף שאתה תביא אותי. שומעת? הוא אומר שהוא אבוד, הוא לא יודע איך לחזור ועדיף שאני אביא אותו. טוב, תביא לי אותו. היא רוצה אותך. מה? חומי? לא נכון, איזה בן של חומי, שוטר, דפקו לי עכשיו את האייפון. איפה, כאן עכשיו? כן, איזה כלב אחד. כלב? זה לא כלב, חתול. ג'ינג'י, אוזן אחת שחורה, כתם לבן על המצח וקולר כחול. כן, איך ידעת? ברוך הבא, חביבי, גנב פלאפונים כבר לחצי עיר. לא נכון, יו, איזה מטומטם אני. בוא נתקשר ליהודית. יהודית? כן, יהודית, הבעלים. הוא בטח ברח הביתה. אין לך מה להתקשר ליהודית. למה לא? הנה יש את המספר שלה כאן על העץ. אין מה להתקשר ליהודית. למה לא? למה לא? זאת יהודית.